عماد قرايس من نصرت بين 26 انا يوعد برلمانتاري של חבר הכנסת ג'בארין בשמה משותפת חדש אני סיימתי תואר שני רק עכשיו לפני כמה חודשים באוניברסיטת חיפה בתחום לקויות למידה ופיתוח מנהיגות חינוכית אני סיימתי תואר ראשון בחינוך תואר שני בחינוך ואני בטח שאני גם אסיים גם תואר שלישי בחינוך ואני מאמין שהחינוך הוא עבודה חברתית ותרבותית ואי אפשר לשנות את המצב הקיים והמצב הנוכחי של החברה הערבית בעיקר בלי עבודה פוליטית גם כי חלק מההחלטות, רוב ההחלטות הקשורות לתרבות הערבית, לחינוך הערבי זה פוליטיקה, לצערי הרב זה פוליטיקה הדבר הכי חשוב שצריך לשנות במערכת החינוך שהתלמיד הערבי לא רומד על עצמו, לא לומד על חברתו, לא לומד על התרבות שלו בבית ספר שלי פשוט למדתי תנ"ך למדתי על השואה, למדתי איך הוקמה מדינת ישראל ופשוט לצערי הרב לא למדתי על הנכבה שהייתה ב-48 שזה חלק עיקרי מהזיכרון הקולקטיבי שלי שזה גם עיצב את הזהות שלי לא למדתי על היישוב שלי אני מאמין שאנחנו הערבים והיהודים כאחד אנחנו קורבנות הפוליטיקה במדינה הזו לכן אף אחד לא בחר להיות גזען במדינה הזאת, אבל בסוף אנחנו גדלנו בסביבה פוליטית מאוד מסיתה, מאוד אלימה.